זה בא ל... דשא סינתטי, ירוק ישראלי, דשא קלינה. עכשיו מראים לכם עוד חיתוך לעוד לקוח. אבד, אתה הולך לשם? לחתוך שם? פה זה גודל 4 מטר, פה זה כבר ארוז למישהו, וכאן יש לנו 2 מטר, דשא קלינה. והנה עוד לקוח ששילם, ואנחנו כבר מעמיסים לו עוד דשא, זה הסטוק שלנו. פשוט, דשא פשוט וזול, הכי זול בארץ. הנה גם את זה אנחנו מודדים. למה זה יותר ירוק?